בצלאל, מהשטח לכנסת, אתה מוכן לזה? יש לי זמן להתכונן, בעזרת השם, להתפלל טוב, ולעבוד קשה ולהצליח, בעזרת השם, אני לא רואה בזה הרבה שינוי. מה מבחינתך המטרות? בראש ובראשונה לבנות את תקומה ככוח מוביל. אני אומר, הייצוג הציוני דתי המובהק, הציבור התורני, הערכי, האידיאליסטי בתנועה הדתית, צריך לחזור לעמדת הנהגה והובלה, עם וליד הבית היהודי ונפתלי. במהלך השבועות האחרונים שמענו את הטענה, מה זה הפילוג הזה? בואו הצטרפו למפקד הגדול, לבחירות הפנימיות הגדולות. איך אתה רואה את הטענה הזאת שכולם היו צריכים לרוץ ביחד בעצם? קודם כל, אני חושב ששיטת הבחירה שלנו הוכיחה את עצמה היום, או בגלל שאני נבחרתי, בסדר? אני יכול לומר אחרי שבוע וחצי ששיחקתי במגרש הזה, שיטת בחירה נהדרת, אנשים רציניים, בוחרים על בסיס היכרות, על בסיס ידע, לא על בסיס יחצי ציבור, לא על בסיס כמה כסף יש לכל מתמודד וכמה הוא יכול, כן, כמה עמודים הוא יכול לקנות בעיתון. 92 איש, אנשים רציניים מאוד, ישבו, שמעו, הקשיבו ונתנו בחירה מושכלת. אלה כללי המשחק בתקומה. שמח מאוד שבמגרש הזה אני משחק. לא הייתי משחק באף מגרש אחר. מבחינתך המטרה זה שבסופו של דבר כן להתאחד או תמיד לשמור על הבידול הזה, תקומה, איחוד לאומי? לא, כל חניך בבני עקיבא יודע שאחדות ואחידות זה לא אותו דבר. אנחנו מאוחדים, הולכים ביחד, שותפים לדרך גדולה, ובתוך הדרך הגדולה הזאת יש מקום לכמה גוונים. תקומה, יש לה את הגוון שלה, וכמובן אנחנו אגב ברוח פרשיות השבוע, כן, כל אחד מהשבטים מחדד את הייחודיות שלו, את הגוון שלו. ואני משוכנע שלתקומה יש תרומה גדולה וחשובה ומשמעותית בכלל בנוף הפוליטי ובציונות הדתית, ואנחנו נביא את הנופך הזה הכי טוב שאנחנו יכולים. תנועת רגבים, מה יהיה עליה? בעזרת השם יש באנשים נהדרים, בתי הקברות מלאים באנשים שאין להם תחליף, אנחנו נעשה את זה בצורה מסודרת, יהיו מישהו יחליפו אותי, יותר טובים ממני בעזרת השם. תלך ותגדל ותתגבר, ואני מבטיח להיות שליח נאמן גם שלה בתוך הכנסת.